ראשית, תמיד כל הכבוד לקהל שלנו שמגיע לתמוך גם במזג אוויר קשה כזה, ואנחנו מאוד מאוד מעריכים את זה, ומאוד רוצים להחזיר למגרש, למרות שלפעמים זה יוצא פחות. שחקנו נגד קבוצה טובה, ספגנו שער מהיר, ובמשך משחק שלם עדפנו אחריהם, הגענו להזדמנויות שלא הצלחנו לנצל אותם, ויכול להיות שאם היינו חוזרים ל-1-1, אז המשחק היה יותר טוב עבורנו. לצערי, לא הסכלנו לנצל את המצבים. נכון, זה לא היה המשחק הכי טוב שלנו, אבל יש גם משחקים כאלה. לא הצלחנו להיכנס לקצב נכון של המשחק. זה לא היה המשחק איכותי שלנו. לא היה לנו רוגע, לא היה שקט. יכול להיות שהשער הראשון הכניס אותנו לאיזשהו לחץ, ולא היינו בקצב נכון. למרות זאת, גם כשהמשחק פחות שטה ופחות היה, כמו שאנחנו אוהבים, מאורגן ומסודר עם הרבה עיבודי כדור, למרות זאת יצרנו את המצבים שאנחנו צריכים להגיע במשחק כזה. מצבים טובים מאוד, וחלק השוער שלהם לקח, חלק לא הצלחנו. כשהקבוצה מפסידה, תמיד אפשר לבוא, לקחת שחקן שחקן ולתת ביקורת, וזה הגיוני. אני לא מתכוון לבקר את השחקנים שלי בתקשורת ולעיני כולם. אם יש לי דעה מסוימת על מישהו, ואני אשמור אותה לעצמי, ואני אגיד את זה למי שצריך, ולא לא בתקשורת. ואני חושב שאני יכול להתייחס לעניין הקבוצתי. אז אמרתי, זה משחק פחות טוב שלנו, איבדנו קצת את הסדר שהפיין אותנו במשחקים האחרונים, איבדנו את הרוגע שהיה לנו בענת כדור, אמרתי, אולי שזה הגול המהיר, אולי קריית שמונה שהקשתה עלינו, למרות זאת, גם במשחקים פחות מסודרים צריך לדעת לייצר מצבים. במשחק פחות מסודר יצרנו מצבים של גולים בטוחים ולא כבשנו. ואנחנו יודעים שיש לנו הרבה מה לשפר. משחק חשוב מאוד. אנחנו יודעים שלגביע יש, גביע זה תואר. זה תואר כמו, לא כמו, זה תואר חשוב מאוד. ואנחנו מאוד מאוד רוצים להמשיך כדי אולי לזכות באיזשהו תואר השנה. אנחנו יודעים שזה גם חשוב לקהל שלנו מאוד. דרבי זה משחק חשוב, בטח שזה גביע. ואנחנו נעשה את המקסימום. אנחנו יודעים שעומדת מולנו יריבה טובה מאוד, איכותית מאוד. והמשחקים נגדה תמיד קשים מאוד, וכך אנחנו מתכוננים למשחק הזה. נכון, אנחנו קצר מאוד בסגל, בלי קשר למשחק הזה. אני לא עכשיו תיתנו כותרת באיזשהו אתר שאני אמרתי את זה כתגובה למשחק. אין לזה קשר. אנחנו עם שלושה שחקני נוער על הספסל. אנחנו יודעים שאנחנו מחפשים זר במקום דרינצ'יט שהלך בעמדה של קשר מרכזי. וישראלים אנחנו לא מוצאים יותר מדי כאלה שאנחנו חושבים שהם יכולים לשדרג את הקבוצה או יכולים לעזור לנו כרגע. אמרתי לא אחת שהאפשרויות להביא שחקנים למכבי חיפה בשוק הישראלי מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד מוגבל, ואנחנו עדיין מחפשים להביא זר טוב בעמדה של קשר המרכזי. אנחנו יודעים שזה אולי נמשך קצת הרבה, אבל זה גם קשה. קשה להביא בינואר שחקנים, קשה להביא שחקנים איכותיים, מאוד קשה. זה שכולם מביאים זה יפה מאוד. אני לא רואה בקבוצות אחרות כאלה זרים שאני אומר, אותם הייתי רוצה במכבי חיפה. יכול להיות שיש כאלה בודדים שהם טובים. יכול להיות שבשלב מסוים צריך לקחת סיכון ולהביא שחקן כדי לחזק את הקבוצה. יש בזה סיכון שאתה מביא זר, בטח שאתה מביא בינואר, ואנחנו, למרות שאנחנו גם טועים, רוצים לצמצם את הטעויות. הוא שחקן גם כשהוא הצעיר וגם היום במשחקים האחרונים וגם לאורך כל הקריירה שלו. גם היום כמעט הוא עשה את זה. הוא תמיד, גם היום מגיע לשלושה מצבים. הוא תמיד מגיע למצבים, הוא תמיד מייצר שערים. הוא שחקן הכרעה, אלירן עטר הוא שחקן הכרעה. אנחנו מצפים מהחלוצים שיתנו יותר. שחקני הכרעה זה משחק מבוקש. אין הרבה כאלה בעולם. וכל קבוצה מחפשים שחקנים שהם אחרים. אני חושב שיש לנו שחקנים שאנחנו מצפים מהם ליותר מספרים. אני חושב שכל החלק הקדמי שלנו יכול וצריך לייצר יותר מספרים.